זה קרה בשבת, במאי 2023, רפאל עדנה בן הארבע החזיק את היד לסבא. הם חצו יחד את הכביש, כשלפתע הגיחה מכונית במהירות גבוהה ודרסה אותו למוות. הנהגת נמלטה מהמקום, חקירת המשטרה תפסה את דוקטור איידי פסלר, אבל כמה שהסתמן אז כמין התערבות של יד נעלמה, הביאה את אמה המבוגרת והחולה להיות זאת שאשמה בתיק. בשבוע שעבר התחוללה דרמה אדירה בבית המשפט, כשחברתה של האם, הלן שמה, עדה מרכזית, סיפרה בעדות שחברתה, האמא המבוגרת, אכלה את הצהריים, הן צפו בסרט, ואז ביתה או מישהו באו לאסוף אותה. כלומר, לא היא נהגה, אלא הבת. כשנשמעו קריאות תדמה בתוך האולם, מפי בני משפחתו של רפאל, ניגשו מי שניגשו לעדה, הלן, כדי שתשנה את גרסתה. כך זה נשמע, כפי שזה פורסם בצינור, בערוץ 13. האם קרול אמרה לך שהבת שלה היא זו שנהגה ברכב? לא. שלום זיו, אבא של רפאל הקטן, זכרו לברכה. מה שלומך? מתסכל, כועס, זוהם, כל ביחד. כן, תגיד לי, מי סובב אז את הסיפור הזה שם? לכאורה. אנחנו מהיום הראשון, אנחנו יודעים שזה לא האימא, אנחנו יודעים שזה... האימא אישה מבוגרת קצת. אישה מבוגרת, גם היה לה, גם לפני התאונה היה לה ניתוח בעין שמאל, והיה לה עוד שבוע אחרי לעין ימין. אז היא לא יכלה לנהוג. היא לא הלכה לנהוג. גם המשטרה באה והוציאה פרסום בזמן שהיו... אני זוכרת, סיכרנו את זה בהרחבה. הוציאה פרסום ואמרו לנו... הבת נהגה. האם והבת, שניהם הלכו לחקירה. שניהם הלכו לחקירה, שניהם הגיעו לחקירה. חקרו את שניהם. מי סובב את זה אז? מישהו מאחורי הקלעים סובב שם. מי? למה? אין לנו... הפרקליטות שם מעורבת, המשטרה מעורבת, כולם מעורבים. היחידים שסובלים מזה, אני ואימא של רפאל. אז אתה בבית המשפט כשיש העדות הזאת? כן. ומה אתה חושב? אנחנו באים לבית המשפט, לקרקס הזה, קרקס אמיתי, אני לא רוצה לסנן את המילים שלי, קרקס, זה מה שהלך שם. וואו. והיה, בית משפט התנהל בהקלטה, שכל הזה בהקלטה. כן. הכל בסדר, הכל יפה, אנחנו יושבים. ופתאום החליטו שהעדה המרכזית הגיעה, ירדנו למטה. במקום בלי הקלטה. בלי הקלטה, ואנחנו בשיא התמימות ירדנו לאולם אחר. שזה אמור להיות בהקלטה. דווקא העדה המרכזית, שהיא אצלה הכל, אנחנו יורדים למטה. ואנחנו בשיא התמימות, מישהו אנונימי הקליט את זה במקרה. לא חשוב, מישהו טוב הקליט את זה. מישהו טוב הקליט את זה, ו... וכל הסיפור הזה, ואתה שומע, אתה שומע בשנייה שהיא... בואי תראי, איפה הזעם? הפרקליט שלנו שאמור לייצג אותנו, קוראים לו סגי, ניסינו להחליף אותו כמה פעמים, הוא יושב ושואל אותה שאלה אחת, שני שאלות, זה מה שהוא שאל אותה. את העדה. את העדה, והתרחק, כאילו יש לו איזה ראיית זהב, כאילו יש לו איזה מצלמה שרואה אותה נוהגת, כאילו, אנחנו אומרים לו, תשאל אותה שאלות, הוא לא שואל אותה שאלות. אתה אומר שהוא כאילו מייצג אותה? מישהו מחזיק אותו, מישהו מחזיק אותו, אני רואה אותו, זה לא, אם זה היה עורך דין שלי, שאני מממן אותו ואני נותן לו כסף, אז אני אומר לו, תשאל א' ב' ג', הוא לא מקשיב לנו. ואנחנו יושבים שם ובחוסר אונים, בתסכול מלא. עורך דין מטעם פרקליטות המדינה שאמור לחקור את העדה, חוקר אותה כאילו הוא רוצה לחלץ אותה מהאירוע הזה. והוא שאל, לחלץ. הוא אמר לה, תשמעי בהקלטה, הוא אומר לה, האם, הוא כאילו אומר לה, תיזהרי לטעות. תיזהרי לטעות, זה מה שהוא אומר לה. היא מלא. כאילו הוא שואל אותה את השאלה בנוקבת, האם... אז כשאתם מתלהבים ושמחים, אז מה קורה? איך פתאום נשנה בחזרת הגרסה? מה קורה? ואנחנו גם היינו תמימים. הבת שלה חיבקה אותה בטענה שקר לה, חיבקה אותה, והיא מסמנת לה עם היד. זה גם אמור להיות רשום בפרוטוקול. השופט הוציא אותה מהמשפט, היא נותנת לה מכות. לחשה לה, כאילו מה להגיד את האיזה? כן, טוב, היא נותנת... שערוריה, אני יושב... מי זה השופט? וואו, לא זוכר. אנחנו נבדוק. אז השופט היה בסדר, השופט, לא יודע מה, זה קרקס מה שהולך שם. זה לא שופט, זה לא, אף אחד לא חוקר שום דבר. חוקרים שם, עורך דין שלה, עורך דין... מה רוצים לסמן וי ולחלק? סתם, איילה, מבזבזים לנו את הזמן. אדוני, הבן שלך נהרג באופן אכזרי. הנהגת שדרסה אותו למוות נמלטה מהמקום, תאונת פגע וברח. דמו לא הפקר. אנחנו פה, איתכם.
אמנם אתם שחורים, אמנם אתם אתיופים, אמנם אתם אחרונים בשרשרת המזון במדינה, לא בשבילי, לא עבורי. באמת זה מזעזע. מה זה הדרמה הזאת? אני התייאשתי, האמת אני אגיד לך, לא, אל תתייאש, אתה חייב לבן שלך, מה זאת אומרת? התייאשתי מהמערכות האלה, שאת הולכת בתמימות, נכנסת ועושה, כאילו המשטרה, מה יהיה? מצלמה. איפה המצלמות? לא נותנים לנו, איילה, אני אומר לך, זה כאילו יש איזה סיפור עם האתיופים שמחפשים, אני אומר לך, מצלמה בבניין חדש, לובי חדש, יכל לפתור לנו את כל הבלגן הזה, ולהוציא את כל המדינה, ולדעת מי רצח את הילד שלי, מי הפקיר אותו שם מדמם? בפרקליטות, והמשטרה. הסבא עוד איתנו? הסבא עוד איתנו, אבל תשמעי, זה לא פשוט מה שהוא עובר עכשיו. זה לא פשוט, זה לא פשוט. מה שהאימא עוברת, זה לא פשוט מה שאני עובר, זה לא פשוט מה שכל המעגל הזה עובר. וילד לא נמצא, ילד תמים, אני צריך להראות לכם את התמונה.